הכל איכשהו. שלח טלפונך על פני המים. זכות, חברים יקרים, יקרות.
ערב טוב. שלום עליכם. תגידו לי אם שומעים בסדר או שלא. כדאי, נכון? זה תאר לי שמי שיושב שומעים ככה בסדר? ש... נגיע לכם ה... הנה, אחת אחת. איזה זכות. איזה יופי. אז גם נקדיש את המפגש הערב גם לרבי שלמה קרליבך, שזה בעצם ה... לפי שעון אין קרן, זה בעצם עכשיו מתחיל היום פטירה שלו. קרן זה שבוע חג נראה. שלום עליך אחי. זה באמת פלא גדול. נקדיש גם את הלימוד לעילוי נשמת. יונתן דוק בן פנינה, היקר. נשמת שרה בת חיה, יעקב שמחה בן דוד, סוניה בת גרשון. שלום עליכם, כיף לראות אותך. שלום עליך אחי. שלום עליכם. וריפוי שלם, רפואה שלמה, שלום עליכם. כל מי שצריך רפואה, הרפיה שלמה לכל מי שצריך הרפיה, אחיזה שלמה לכל מי שצריך אחיזה. שלום עליכם. איזה כיף, עושים טובים. אולי כדאי שהוא פתוח שיעביר, לא? אני חושב נכון, זה קלסטרופובי כזה. ערב טוב. אפשר להשאיר פתוח את הדלת. יש גם מרק טוב על הפלטה הקדושה. חם. אז רפואה שלמה לנטע בת ענת, עידן בן עמול היפה. רפואה שלמה למרים בת שרה, שמואל בן אסתר. אז אנחנו ככה רציתי מה שרציתי לגעת הערב זה בעצם על הצורך הגדול שיש לנו לבנות קשרים חדשים עם שלום עליכם. עם שלום עליכם. קשרים חדשים עם הסביבה שלנו. סליחה, זאת לייבה, זה התיקון שלי, אני מבקש סליחה בראש. שלום עליכם. לעשות מפגש חדש מול הסביבה, מול המשפחה שלנו, מול החברים שלנו, מול הילדים שלנו,
מול בני הזוג שלנו, מול ההורים שלנו, וגם מול עצמנו. רציתי לגעת בנקודה שנקראת שואבי הכוחות. שואבי הכוחות, בלי להאשים אף אחד, ואחרי זה אם להאשים, אחרי זה שוב פעם בלי להאשים. בעצם השאיבת כוחות זה מין דבר כזה שהוא יכול להיות אנרגטי עד כדי פיזי, עד כדי מעשי. שלום עליכם. בעצם כשאני מרגיש שהכוחות שלי, שאין לי כוח, שאני מזהה בעצם שאין לי את הכוחות שלי, את הכוחות שאני מרגיש שהם צריכים להיות הכוחות שלי, אין לי כוח פיזי, אין לי כוח נפשי, משהו שם חווה את חוויית החיים כלאה, תחושה לאה, עם לאות מסוימת. אני מזהה שבאיזשהו שלב אני פשוט מזהה שמישהו יונק לי את הכוחות. עם לייבלה, לייבה הכלבה, לייבלה. ראינו את היום אחד סוואפ על הזה, שלום עליכם, שלום עליכם. ראינו את הסוואה על הרצפה, וזזה לאט, ואז פתאום ראינו שיש עליה כל מיני, מה שקוראים קרציות, שמנמנות, שנהנות מלאכול את המזון שלה, מה שנקרא טפילים. הוצאנו לה את הטפילים האלה, והיא התחדשה לגמרי, פתאום חזרו לה כוחות. יש מעין בחינה כזאת בתוך החיים שלנו, שאנחנו מבקשים לזהות את זה, ממש לזהות את זה, להיות רגישים לזה, להיות ערניים לזה, לנקודת ה... ממש... בחינה של טפילים, או במילה יותר עדינה, שואבי הכוחות. כי טפילים זה תמיד נשמע כמו משהו ש... עם איזה מידה של ביקורתיות. בן אדם לא עובד, אומרים לו אתה טפיל. בן אדם כן עובד, אומרים לו אתה גם טפיל. בן אדם מחזיק צלחת, אומרים לו תיזהר, בסוף טפיל את זה. זה קצת יכול להיות ביקורתי. אבל שואבי הכוחות זה יותר נתון מציאותי, שהוא פשוט פוגש אותי בתוך החיים, שיכול להתלבש לי על ממש פיזית, על האיברים שלי, או נפשית יותר, על הנפש שלי, על הלב שלי, על המחשבות שלי. שואבי הכוחות זה המקומות שאני בעצם מוציא עליהם אנרגיה יומיומית, כמעט שעה שעה, ולפעמים זה לא ברמה של שעה שעה, לפעמים זה ברמה של פעם ביום או כמה פעמים ביום, ולפעמים זה אפילו ברמה של פעם בשבוע. אבל זה פשוט שואב לי את הכוחות לאט ובאופן ודאי. כשאני מתרגל לחיות עם שואבי הכוחות, הם גם מתרגלים לחיות איתי, הם מקבלים את המזון שלהם, ואני פה רגיל שהכוח האנרגיה שיש לי הוא חצי ממה שהיה לי, או ממה שהייתי רוצה שיהיה לי. בעצם ההרגל הזה מול שואבי הכוחות הוא נהיה מין דינמיקה ממש של זוגיות. זוגיות לאו דווקא עם בן אדם, זה יכול להיות זוגיות עם המחשבות שלי, הקבועות, שהם פשוט שואבים לי את הכוחות לאט לאט. ואני מתרגל לחיות על רמת חיים שהיא הרבה יותר נמוכה ממה שיכולתי בעצם, מה שיכולתי להיות, מהכוחות בעצם שיש בי במציאות שלי. למעשה קצת קשה לדעת איזה כוחות יש לי, עד שאני לא עושה איזה ריסט או איזה מפגש מחודש עם הכוחות שלי, ונפרד מכל המקומות האלה שבעצם אני מוציא עליהם המון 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 אנרגיה.
הפסוק בשיר השירים מרמז על זה. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. זאת אומרת, הוא מזהה שיש לו איזה חיבור מיוחד, אבל קשה לזהות את זה, כי יש המון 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 חוכים, המון קוצים שהם בעצם מכלי אנרגיה. כמו שאנחנו יודעים שעל העצים, על הצומח, כשיש לו בעצם קוץ, הוא השואב כוחות של של הצומח. העץ הוא מוציא כוחות מיותרים, והגנן הוא יכול להוריד כל מיני ענפים שהם לא מעניין העץ. וככה העץ יכול לצמוח יותר, יותר בעוצמה. כשושנה בין החוכים כן ראיתי בין הבנות. זאת אומרת שיש עניין גדול בתוך המפגש שלי מול החיים, לזהות מה יונק לי את כוחות החיים. לפי מה שיונק לי את כוחות החיים, זה פשוט הרגלים שאני קיבלתי, מהרגלי חינוך שקיבלתי, תודעות שקיבלתי על החיים, על מה זה אהבה, על מה זה, על מה זה אמון. המקומות האלה, כשקיבלתי מקומות של שואבי כוחות, אז אני פשוט מחפש אהבות שהן שואבות לי את הכוח. ויש בעצם בקשה עמוקה בתוך הלב, להחזיר את הכוחות שלנו לאיתנם, ממש ככה, פלא גדול. איזה שמחה זה רגע אחד לדמיין את הכוחות שלנו חוזרים אלינו. פלא גדול. לפעמים כשאתה יושב ואתה מדמיין את הכוחות שלך חוזרים אליך, רק זה לבד יכול לגרום לך לבכות מרוב אושר. להגיד וואו, כל כך הרבה דעות קטנות ששוטות לאט לאט במהלך חיים את כוחות החיים. האיפוק, הנימוס, הסבלנות, אלה דברים נפלאים, והם גם דברים נוראים בעת ובעונה. הם שואבי כוחות, אני מוציא כל כך הרבה כוחות על להיות שם בתוך האיש הבסדר. ברגע שאני מצליח להיפרד נכון מהמקום הזה שהוא מהמקום הזה שהוא בעצם מעריך את היחסים שיש לי עם שואבי הכוחות, אז משהו חוזר לעצמו. פתאום הראייה שלי נהיית הרבה יותר בהירה, ההרגשה שלי בתוך הלב נהיית הרבה יותר בהירה, הוודאות שלי חוזרת לעצמה, ואני מזהה שכל הרגעים האלה שאני חייתי במקומות של אולי, או מקומות של אפילו של זרימה, אלה מקומות שבעצם חיסו על משואבי הכוחות כדי לאפשר להם להישאר בחיים שלי. אני יודע שברגע שאני פרד משואבי הכוחות, אז זה יהיה דרמה. תהיה שם דרמה מאוד מאוד רצינית. איך אני יכול לזהות בעצם אם יש לי מערכת יחסים עם שואבי כוחות? אחד מהדברים ששואבי הכוחות הם לא אוהבים, זה שאנחנו משתנים, שאני משתנה. והדבר העוד יותר גדול ששואב הכוחות לא אוהב, זה שאני גדל. כי אם אני גדל, יש לזה המון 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 השלכות מצד שואב הכוחות. הוא מבין שיכול להיות שזה הסוף שלו. שואב הכוחות, הוא יודע לאיים עליי. מילת האיום הכי גדולה של שואב הכוחות היא חבל. הוא אומר מין חבל אמפתי כזה. חבל. אתה לא יודע מה יקרה אם המערכת יחסים שלנו תשתנה. לא בטוח שתסתדר. עד עכשיו בעצם הסתדרת, כי היינו במין מערכת יחסים כזאת שאני נתתי לך יציבות וביטחון, ואתה היית בחצי תדר. ובעצם אם אתה תפרד ממני, אתה חושב שאתה תהיה בתדר שלם, אבל אתה תהיה עבוד בלעדיי. אתה תהיה עבוד בלעדיי. אני מסתכל על שואב הכוחות ואני אומר לו, שמע, אם אני נפרד ממך, כל העוצמות שלי יחזרו אליי. הוא מסתכל עליי ואומר לי, חבל. חבל, חבל. אומר לו, מה חבל? אתה לא יודע מה אתה תפסיד מזה. מה אני אפסיד מזה? תחשוב לבד.
אני אומר, וואלה, אולי הוא צודק. טוב, נדחה את זה לעוד שנה. שנה הבאה אני אעזוב את הלימודים, ואז אני אראה מה אני עושה איתו. אנחנו יכולים לפגוש את שואבי הכוחות, כאנשי המוסר בחיים שלנו, אנשי הדת בחיים שלנו. וזה בעצם הכל מסווה לשאיבת כוחות. שאיבת הכוחות היא לא איזה מניפולציה מודעת בדרך כלל, אלא היא בדרך כלל פשוט מערכת יחסים לא בריאה שאני כל כך צמא לתקן אותה. שיש במערכת הנפשית שלנו כבר בזוהר שלושה רבדים שאיתם אנחנו צריכים לעשות שלום. הרובד הראשון הוא החלק התחתון שבתוכי, מהטבור ומטה, שכשאני בעצם מחדד את ההקשבה אליו, אני למדנו את זה גם ביום שישי, אני מחדד את הקשר לחיה שבי. ככה מובא שגם בעולם העליון יש כעין חיה. מעשה מרכבה בספר יחזקאל מגלה שבנבואה שהוא זכה להתנבא היו שם גילוי של ארבע חיות. חיה אחת הייתה פני אריה ופני נשר ופני שור ופני אדם. גם אדם הוא כעין אחת מהחיות הקדושות שנמצאות בעולם העליון. מובא בשם הבעל שם טוב שכשבן אדם זוכה להיות בקשר עם עם צורת הנשר העליונה, אז הוא יודע להבין את שפת העופות. ואם בן אדם זוכה לשמוע את שפת הבהמות, את השור העליון, הוא זוכה להבין בהמות. ואם בן אדם זוכה לפגוש את האריה העליון, הוא זוכה להבין את שפת החיות. ואם בן אדם זוכה לפגוש את האדם העליון, הוא זוכה אפילו להבין בני אדם. עד כדי כך. לך תבין. אתה צריך להכיר, לפגוש את ארבעת החיות האלה. קשב חיה זה הקשב שבעצם מאפשר לנקודה של החיה שבי להתגלות בצורה נכונה. וככה מובא ספר יחזקאל, שש כנפיים, שש כנפיים לאחת. הכנף, התפקיד שלה היא מכסה את כוח החיה וגם מגלה את כוח החיה. כשאני לא יודע לעבוד עם כוח החיה שבי, אז אני לא יודע מתי לחסות אותה ומתי לגלות אותה. אני עוד לא לומד את האומנות של הכיסוי של נקודת החיה או הגילוי של נקודת החיה. אני יותר מאוים מהחלק של החיה שבי. האיום הזה הוא מעייף אותי מאוד, יכול מאוד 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 לעייף לי את הלב. חלק גדול מעבודת הנביאים הייתה היכרות עם החיה שהייתה בתוכם לעשות את השלום. הם ידעו שעד שהם לא יעשו שלום עם חלק של החיה שבתוכם, אז הם לא יוכלו לקבל את החלק של החיות העליונה. גם אני מזהה כשיש בעצם מקומות שהם שואבי חיות, שואבי כוחות, אני בעצם מזהה שהם שולחים אותי שוב פעם להיות בקשר נכון עם כוח החיה שבתוכי. מעל החלק שנקרא חיה יש חלק שנקרא אדם. אדם זה החלק בתוכי שהוא בהכרה ושהוא יכול לבחור. ומובא בזוהר שמעל החלק שנקרא אדם יש חלק שנקרא אדם הבא, כמו שיש עולם הבא. אדם הבא זה האדם שעתיד לבוא. כמו שאנחנו מכירים שעולם הבא זה עולם שכל הזמן בא, אדם הבא הוא בעצם האדם הפנימי שהוא הולך להתגלות דרכי.
יש בעצם את האדם בתוכי שאני מכיר, ויש אדם פנימי לאותו אדם. האדם הפנימי לאותו אדם זה החלק בתוכי שאני עוד לא התחלתי להכיר אותו, כמה הוא יקר, כמה הוא נפלא. כשאני נותן לו פתח להגיע לאדם הבא, אז האדם הבא יורד מאזור החוכמה לאזור הלב, ומתגלה מתוכי אדם חדש, פלא גדול. רבי נחמן הוא העיד על עצמו, סיפר שכל החברים הצדיקים שלו, אמר כל החברים הצדיקים שלהם, שלי, מכל אחד מהם נעשה איזה משהו, רק ממני לא נעשה משהו, כי אני כל יום משהו אחר. פלא גדול, חזק, שנזכר שלא יעשה מאיתנו משהו, אף אחד מאיתנו ואף אחד מאיתנו, שנזכר את כל יום משהו אחר. זה להיות מחובר לאדם הבא שבי. אבל החלק שנקרא אדם הבא שבי, הוא קשור לחלק שנקרא קשב חיה שבי. הקשב חיה הוא קשור לעבר שלי, פצעי ילדות. כשקשב חיה שלי נפגם, זאת אומרת שאני נפגעתי באיזשהו חלק בילדות. מי לא נפגע באיזה חלק בילדות? אם אתה רוצה להיות קורא בקלפים, תבוא אל בן אדם, תגיד לו, אתה בטח נפצעת בילדות. תגיד לך, בוא נמדת, מאיפה אתה יודע? אני רואה דברים. היה לך אבא רחוק? לא. היה לך אמא רחוקה? לא. היה לך דוד רחוק? כן. איך ידעת? אני רואה דברים. אבל כל אחד מאיתנו יש לו את הנקודות הפגע והפצע שאנחנו פוגשים בתוכנו. הפצע הזה לפעמים הוא קשה מנסור, ולפעמים אני סובל אותו לגמרי, ואני לא מודע כמה הוא יונק לי כוחות. מקומות שנפגעתי בהם, אלה עצמם מקומות ששואבים לי את הכוחות. שואבי הכוחות הם קשורים לקשב חיה. מקום שנפגעתי באריה שבי, בשור שבי, בנשר, או בחלק שנקרא אדם. האריה הוא מגלה את עוצמת החיים. טוב לב שהוא שופע, שהוא עוצמתי, שהוא לא מפחד, שהוא נדיב. השור מגלה את היציבות. ואת האש הפנימית. שלום עליכם. הנשר הוא מגלה לי את שלום עליכם. את הקרבה שלי ואת הדיוק שלי עם הרוח. והאדם, דמות אדם היא מקבלת משלושתם. הילד שבי הוא גם נקרא דמות אדם. על החיות? כן. האריה שבי זה, הוא מגלה את החלק של העוצמה, עוצמת החיים, נדיבות הלב. וביטחון גדול. השור שבי הוא מגלה גילוי של אש ויציבות. הרי זה גילוי של מים דווקא. הנשר הוא גילוי של רוח, של דיוק הרוח, שיכול בעצם לתת את הדברים במידה ובמשקל. ודמות אדם היא סופחת את הכל בעצם לעצמה. יש בזה גם כן בחינה. תודה רבה. סליחה. פלא גדול. כשהמקומות האלה נפגעו, אין בחלק הרוח, אין בחלק עוצמת החסדים, התפשטות החסדים שנמצאת באריה, ואין בחלק של התפשטות הגבורות שנמצאת בשור, אז אני נפגע. כשנפגעתי ברוח, אז אני מזהה שיש לי פחד, פחד מרוחניות, פשוט מפחד מהמקום הזה שמתגלה, פחד מהמעבר. המקומות האלה כשהם נפגעו, אז אני פשוט מתרגל ללכת עם תדר שהוא מאוד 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 חלקי על פני האדמה. ככה אני מתרגל ללכת. זה כמו שבן אדם שיש לו מגבלה של ראות מסוימת, כמוני למשל, אני לא נהיה דרמטי עם זה, לי ולעוד לא יודע כמה אחוזים מהעולם, אבל
מתרגל לזה בעצם שיש לו שתי זגוגיות על האף. בעצם כשמשהו שואב לי בשאיבת הכוחות ואני לא מודע לזה, אז אני פשוט חי עם זה כדבר שהוא קיים. אני יכול לזהות במערכות יחסים בעצם מקום שהוא שואב כוחות. לדוגמה, שלום עליכם. לדוגמה, מערכת יחסים, כשאני יודע שבן הזוג בכל פעם שאני אהיה שמח או מחובר לעצמי הוא יהיה מקובץ ועצוב ומכונס, אז אני מתרגל לזה בעצם שאני לא יכול להיות שמח ובולט וחם או חי, כי אני יודע שזה מחבא את הבן אדם שלידי. לאט לאט כוחותיי נשאבים. ברגע שאני יודע שההורים שלי יש להם ציפייה מאוד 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 מסוימת מהחיים שלי, אני יודע שכל פעם שאני פוגש אותם, שאני אפגוש אותם, אני אנסה לענות על הציפייה הזאת. יש אנשים שאני יכול לזהות שסוג טיב הקשר בינינו ובינם הוא קשר שאומר, רצה אותי בבקשה. ואני אומר, בשמחה, טוב, מה שלומך? בסדר, אני ממש בסדר, היום חציתי כמה סקנות את הכביש ו... גם כן תרמתי תרומת דם ועשיתי עוד כל כך הרבה מעשים טובים. למה אתה מספר לי את כל זה? כי אני רק רוצה שתחשוב שאני בסדר. זה הכל, אני רק רוצה לשמח אותך. שואבי הכוחות בעצם אומרים לי, שמע, אם אתה תשמח אותי אז אני באמת תהיה שמח, אבל אם אתה לא תשמח אותי, אתה יכול להרוס לי את החיים. אתה יודע שאם אתה ממש לא תשמח אותי בכלל, אני אראה את זה כהפקרות גמורה. כאילו לא אכפת לך ממני לחלוטין. כאילו איזה מין בן אדם אתה? אתה רוצה שאני אמות? הכוח של שאיבת הכוחות, כשהיא בעצם, כשאני מרצה את השואב, פשוט כאילו שואבק לו מזמן הזה. כשאני מרצה את השואב, אז הכל בעצם הרמוניה אחת גדולה. אני מבין שיש פה באמת הרמוניה נפלאה. אני מרצה ומרוצה והכל בסדר. אני יכול אפילו לקרוא לזה במילים גדולות כמו שלום בית, ביני לבין השואב. אבל רק אני בעצם צריך לוותר על הנקודה הזאת בתוכי שרצתה לפרוץ. הנקודה הזאת שרצתה לפרוץ, אני אומר לה, תקשיבי נשמה, אני מבין שאת רצית לפרוץ, אבל זה לא ממש רלוונטי. כי אם את תפרצי, את יכולה להרוג את הבן אדם הזה. איך זה קשור אליו? אני לא יודע בדיוק איך, אבל הוא אמר שזה קשור אליו. באופן ישיר. זאת אומרת, הוא כנראה ניזון בצורה אינפוזית בחיבור שלי לעצמי. זאת אומרת שאם אני אתחבר לעצמי, הוא יתנתק ממני באותו רגע ממש. יש מערכות יחסים שלמות שאנחנו מנהלים בחיים שלנו שהם משוחחים שואבי הכוחות שיש בתוכי. מערכות יחסים שלמות עם אנשים טובים. האנשים האלה כל כך טובים עד שאני אפילו לא מעיז להגיד לעצמי שהקשר שלי איתם גורם לכוחות שלי להיות חלקיים מאוד. אני אוהב את האנשים האלה והייתי רוצה שכל האנשים שאני אוהב הם יהיו מושלמים, הקשר בינינו יהיה פיקס, יהיה מדויק, יהיה מושלם. זה כל כך פוגע להסתכל על החיים בצורה בוגרת, דבר נוראי. כי בצורה בוגרת אני צריך בעצם להבין שהבן אדם שלידי יכול, בן אדם שאני אוהב אותו, שהוא בן אדם טוב, ושהוא גם שואב לי את הכוחות. שואבי הכוחות הם לא בעצם אנשים רעים, בכלל לא, הם יכולים להיות אנשים הכי טובים בעולם. אבל כרגע, כלפיי, המקום הוא שואב כוחות.
הכי מפחיד זה שאני יכול לגלות על עצמי פתאום שאני הוא אחד משואבי הכוחות. זה לא נעים. כן. כשאני מזהה שהבן אדם שלידי או האנשים שלידי באים ובעצם הקשר שלהם איתי הוא קשר של ריצוי, אני בעצם משוחח איתם בעיקר בצורה שמפעילה אותם מתוך השליליות. אני מצליח להזיז אותם או להניע אותם מתוך חלבון, נעלבתי. אז בסדר, אני לא אעשה את זה יותר, אם נעלבת. ואז אני מגלה בעצם שסוג הקשר, טיב הקשר, הוא קשר שהוא שואב כוחות. שלום עליך אחי, כיף לראות אותך. כשאני מגלה שזה טיב הקשר, שלום עליכם. כשאני מגלה שזה טיב הקשר, זה הרבה יותר קל. הקושי שלי בחיים זה עד שאני מגלה שזה טיב הקשר. עד שאני מגלה שזה טיב הקשר, אני מפתח מעין נאמנות לשואב הכוחות. אני לא אעז להגיד אפילו לעצמי שיש פה בחינה של שאיבת כוחות. אני מזהה שהכוחות שלי נשאבים בזה שפשוט החשק שלי הולך ויורד, להיות בקשר עם אותו בן אדם. הנקודה של השמחה ושל ההתפתחות היא לא הבסיס של הקשר שלנו. הבן אדם שלידי הוא אוהב אותי, הוא שמח בי, אבל הוא נבהל בכל פעם שאני רוצה לגדול ורוצה לצמוח. אני יכול גם לזהות על עצמי אם אני שואב כוחות בזה שאני מזהה שהבן אדם שלידי הוא בן אדם שכל הזמן רוצה לגדול, ואני אומר לו כל הזמן בכל מיני תירוצים שונים, לא, אתה לא יכול לעשות את זה. למה? אני יכול להגיד לך בדיוק למה, תן לי כמה דקות, אני אגיד לך. אבל אני מרגיש שזה אנרגטית, שאתה לא יכול לעשות את זה. אסור לך לגדול. בעצם מערכת היחסים שלי כשהיא בנויה על שאיבת כוחות, היא בסופו של דבר לאט לאט מתקלה. לאט לאט אני מרגיש שהקשר שלי עם אותו בן אדם, עם אותם אנשים, הוא קשר שהוא פשוט נהיה יותר ויותר מעייף, ופחות ופחות מאפשר לי להיות, בעצם לגלות את הנקודה שלי בעולם. כשאני מצליח לזהות את המתנה הזאת בעצם, הזמן שאני מצליח לזהות את המתנה של שאיבת הכוחות, זה הזמן שאני יכול להתחיל לעבור תהליך של פרידה. בזמן שאני צריך לעבור אותו לא במתח, לא בלחץ, אלא בחוכמה. פרידה שהיא לחוצה זה פרידה שאומרת, טוב, גיליתי שואב כוחות, אז עכשיו אני צריך כדי להינצל, לא לראות אותו יותר בחיים. אם זה בזוגיות, אז חס וחלילה להיפרד, או יותר מזה אפילו. אם זה בהורות, אז חס וחלילה לא להיות בקשר. אם זה בחברות, אז שני חברים שמתפצלים. לפעמים באמת, כשאין ברירה, אז זה דבר שקורה. אבל הריפוי העמוק הוא בעצם לרפא את הקשר. לא להתנתק מהבן אדם, אלא להתנתק מסוג הקשר. איזה ריפוי, גם לשואב וגם לנשאב. זה ריפוי עצום. הריפוי בעצם שאומר, אני כל כך אוהב אותך, שאני לא מוכן יותר שתשאב לי את החיים. פלא גדול. יש צד בתוך המעבר הזה, משואב ונשאב, צעד שאני צריך לעבור בו שאפילו נקרא האשמה. כמה שהייתי רוצה לפתור את כל הדברים בתוכי ולא להאשים אף אחד ולהגיד זה הכל אני, חלק עמוק מריפוי זה לקחת את האצבע בצורה מאוד לא אחראית ולהגיד אתה שואב לי את הכוחות. בעצם להגיד כזה דבר זה בעצם אומר אני לא לוקח את כל האחריות על עצמי. איזה מין דבר זה לא לוקח את כל האחריות על עצמי? זה לא רק מראה, זה גם נקודה שיש לי וגם נקודה שיש לך. ממש ככה. זאת אומרת, זה משהו שאני ניזון ממנו כנראה,
הייתי צריך איזה שואב כוחות שייתן לי יציבות בחיים שלי. כנראה שגם אתה ניזון בזה, כי היית צריך איזה נשאב כוחות שיהיה בחיים שלך, כדי להרגיש ביטחון, להרגיש שליטה. ועכשיו שנינו צריכים לעבור תהליך לא פשוט של פרידה מאוד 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 גדולה, ואחרי הפרידה הזאת אנחנו נצטרך להתחבר מחדש, ומי יודע אם נצליח. אולי נצליח, אולי חס וחלילה לא נצליח, אבל זה ההתכווננות. בעל שם טוב יש לו שיטה יקרה מאוד שהוא מביא בכמה וכמה מקומות, שנקראת הכנעה, הבדלה והמתקה. השלב שנקרא הכנעה זה השלב שאני מוכן להיכנע למציאות כמו שהיא. זה שלב שאני בעצם מוכן להגיד לעצמי, רגע אחד אני לא מנסה להמתיק את המציאות של חיי. רגע אחד אני לא מנסה להגיד שהבן אדם של ידי הוא מדהים והוא מתוק והוא נפלא, אלא אני רגע אחד מנסה ממש לתאר מה קורה פה כדי לרפא את זה. אני מבין שכל עוד אני לא אעיז להסתכל בעיניים על המציאות הזאת, על ההוויה הזאת, אני גם לא אוכל להמשיך לרפואה. אז החלק הראשון נקרא הכנעה. אני נכנע, אני מפסיק שלום עליכם. אני מפסיק להיאבק במציאות רגע אחד. אני פוגש אותה עם הקושי שלה, עם היופי שלה. אני נכנע, אני נכנע, אני נכנע. השלב השני נקרא הבדלה. אני מנסה רגע להרגיש את החיים שלי בלי זה. איזה תחושה פתאום של חירות יש. יש פתאום בלי זה. אחד הדברים הכואבים לראות לפעמים על אנשים שהתגרשו, לפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים אחד הדברים הכואבים לראות אצל אנשים שהתגרשו, זה שהם נראים לפעמים כל כך טוב אחרי שהם התגרשו. זה כואב לומר את זה. כן. למה זה? כי לפעמים הכאב הוא כל כך גדול, שהייתה שם שאיבה הדדית כל כך הרבה זמן, עד שבן אדם הרגיש פתאום שהוא יצא מהשבי ומהשאבי. ממש ככה. יצאתי מהשאבי, כן. זה נורא, אבל זה ככה. כמה אנחנו צריכים לחוס על העיקרים שלנו, על האוהבים שלנו, על האהובים שלנו, שלא לשאוב ולא להישאב. לשים לב לנקודה הזאת, לגלות את הנקודה הזאת שאומרת, אני לא רוצה, אני בוחר בחיים לא שאובים. ככל שאני יותר מזהה את המקום הזה, אני נהיה יותר ערני לנקודה הזאת, לפתח מערכות יחסים שהם לא שואבים. כשאני עושה צעד של גדילה, ואני רואה שהחברים הקרובים שלי עושים לי איזה רגשות אשם, אז אני מזהה שיש שם שאיבה. שוב פעם, זה לא אומר שאנשים האלה חס ושלום אנשים לא טובים, או שאני בן אדם לא טוב. זה אומר שהקשר הזה לא נכון לו להמשיך להיות ככה. צריך לעבור תהליך אחר. ברגע שאני מזהה שמערכת היחסים שלי היא לא גמישה, היא לא מאפשרת לי להיות גמישות, זה אומר שהיא מערכת יחסים לא בריאה, היא לא נכונה. ברגע שאני מזהה שמקום העבודה שאני עובד בו אין לו את הגמישות לשינוי, אני מבין שמקום העבודה הזה הוא שואב כוחות. זה לא אומר שאני צריך לעזוב את מקום העבודה, זה רק אומר שאני צריך לעזוב את מקום העבודה. כן. מסכים איתך לגמרי. אם התשובה שלי תהיה כן, אני לא מסכים לשאול, אני יכול לגדול. ויותר מזה, אני יכול לגדול ולהמשיך לא עובד מי שיכול להתמוגד. כי בכלל לא מתמוגד לי, בכלל לא עובד, הוא לא מנולי. כאילו הייתי יכול להגיד, אני לא נותן לך לשאול אותי, אני גם לא חבר שלך. אבל אפשר להגיד דבר עוד יותר גדול, אני לא נותן לך לשאול אותי, ואני לא אוהב אותך.
והדבר הזה באיזשהו מקום יעשה לו רפואה מאוד מאוד גדולה, מאוד שורשית. מסכים איתך לגמרי. כי המקום הזה שהוא שואב אותי זה מקום שהיה לו מאוד שורשי, שאתה גם לא לא טוב, שמישהו בא לו ואמר לו אסור לך לחיות, אסור לך להיות. מישהו אמר לו את זה, ואז הוא רואה אותי גדל, הוא אומר, רגע, גם ים הוא שעשו לגדול, אז גם החסו לגדול. אני ממשיך, אבין את זה. כן, מאוד. כשהוא רואה פתאום שאני גדל, ואני ממשיך לאהוב אותו, אני גם משחרר אותו מכל הנדל הזה, משהו כבר עכשיו גם, גם לא יכול לגדול את זה. מסכים איתך לגמרי. טוב מאוד, נקודה מאוד מאוד יקרה מה שאתה אומר. שלום עליכם. שלום וברכה. כן, איזה כיף שהצטרפת אלינו. איזה זכות, שמחה גדולה שהצטרפת אלינו, תודה רבה. אז אני מאוד אוהב את מה שאתה אמרת. כן? זה יופי, שתבח שמו. אז גל, הנקודה שאתה העלית היא נקודה מאוד מאוד יקרה. שאם אני, אין בתוכי סדק ואין בתוכי פתח, אז אני לא יכול להישאב באותה נקודה. אבל חלק בעצם מתהליך הריפוי, ככל שהשאיבה יותר גדולה, יותר משמעותית, יותר עוצמתית, יותר לוקחת כוחות, הוא גם להרשות לעצמי להיות שם לא לבד. זאת אומרת, לא רק להגיד, טוב, אני נשאב, אלא גם, בוא נה, אתה שואב אותי. אתה שואב אותי. למה אני אומר את זה? בגלל שלהיות נשאב זה שוב פעם להיות נשאב. זאת אומרת, גם כשאני מרגיש שאני נשאב, זה מאוד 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 שואב כוחות. אני אומר, לא רק שאני דפוק ואני לא גדל, אני גם נשאב. שזה עוד אפקט שיש לי, כי אני לא בסדר. ואז הבן אדם שלידי שהוא שואב יגיד לי, באמת, אתה כל כך חלש שאתה כזה בן אדם נשאב. אני, סך הכל, אתה יודע, מראה שלך. אבל האימות שלי מול השואב, לאו דווקא ביני לבינו, אלא ביני לביני קודם כל להגיד, אני נשאב מהבן אדם הזה, שואב לי את הכוחות. זאת אומרת שיש לי איזה נקודה שהחולשה שלי והחולשה שלו, הם עשו איזה בונדינג ביחד, איזה התחברות כזאת, והם כרגע עכשיו מין צוות נוראי שהורס גם לי וגם לו את החיים. בסופו של דבר, אם אני אזכה לעשות את התיקון השלם, אז מה שיקרה זה בדיוק מה שאתה אמרת, שאהבה תתפתח מהקשר הזה, אם אני אזכה. ויכול גם להיות יכול גם להיות שלא. יכול גם להיות שבעצם הקשר הזה יסתיים. אני לוקח סיכון מאוד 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 גדול כשאני בא לרפא את שואבי הכוחות שבתוכי. כי אני מבין שכל הקשרים שלי שישבו על שאיבת הכוחות הולכים להשתנות. חלקם הולכים להסתיים, וחלקם, שזה בעצם התפילה עמוקה, הם רק הסתיימו בעצם בצורה המעוותת שהם היו בה. איש ואישה שחיו ביחד הרבה זמן, שאוהבים אחד לשני את הכוחות, כשמגלים את זה, זה התחלת הריפוי שלהם. שלום עליכם. זה התחלת הריפוי. יש זוגות שהצליחו לשנות את טיב הקשר שלהם. זאת אומרת שהאישיות שלו והאישיות שלה הסכימו להיפגש מחדש אחרי 10 שנים או 20 שנה שהם שאבו אחד לשני את הכוחות. הם אמרו, די, אנחנו נפרדים ואנחנו מתחתנים מחדש. אנחנו משנים את כל מערכת היחסים שלנו למערכת יחסים שהיא פונה על כיוון חדש לגמרי. ושאיבת הכוחות הזאת באמת גם יכולה להיות ביני לבין עצמי. זאת אומרת, גם בתוכי, ביני לבין עצמי, אני יכול לזהות שאני פשוט שואב את הכוחות של עצמי ברגשי אשמה. על כל צעד שאני עושה, יש לי 20 רגשי אשמה שמרקים אותי וכועסים עליי על הצעד הזה שעשיתי. שאיבת הכוחות בעצם זה הפחד הגדול ביותר שיש לי, שרוצה להשאיר אותי קטן. שאומר לי, בבקשה, אני אעשה הכל, רק אל תשתנה. ממש ככה, זה עמוק. מובא בזוהר משהו נפלא, הוא מדבר על כוח התפילה.
אומר, כשתפילה של בן אדם היא לא שלמה, לא יודע מתי יצא לי תפילה שלמה לאחרונה, אבל אני בטוח שאם הייתי מתעד את התפילות שלי, הייתי מוצא איזה אחת בארכיון לפני איזה כמה שנים. אבל צורך העניין, הוא מביא שם, רבי שמעון בר יוחאי מביא, שכשתפילה של בן אדם שלמה, סליחה, כשהיא לא שלמה, מלאכי החבלה רודפים אחרי התפילה הזאת. דיבור קשוח. נתרגם אותו למודרנית, מה שנקרא. שואבי הכוחות הם רודפים אחרי הכוח הפנימי שנמצא בתוכי, שנקרא תפילה. כשהתפילה שבתוכי לא שלמה, זאת אומרת שהיא מגיעה ממקום שיש בתוכי איזשהו סדק מסוים שהוא ניתן לשאיבה, אז הכוח שלי העוצמתי שרוצה להתגלות, שנקרא תפילה, רודפים אותו כל הזמן מלאכי חבלה. הוא כל הזמן באיום. כל צעד של גדילה שאני רוצה לעשות, בין אם זה גדילה של פשוט להיות פנימי יותר, בין אם זה גדילה של להיות חיצוני יותר, בין אם זה גדילה של להיות רוחני יותר, בין אם זו גדילה של להיות גשמי יותר, בין אם זו גדילה של להיות אוהב יותר, בין אם זה גדילה של לעוף על עצמי, כל אחת מהגדילות האלה, כשעדיין התפילה לא שלמה, מלאכי חבלה רודפים אחרי התפילה, לא אחרי הבן אדם, אלא אחרי התפילה. מה הכוונה אחרי התפילה? התפילה זה הנקודה העמוקה שבתוכי שרוצה להתגלות. האדם הבא. המקום בתוכי שנקרא האדם הבא, זה המקום שאני עוד לא יודע מה הולך להתגלות. כשאיש ואישה בעצם רוצים לצאת למסע ביחד, אז הם לא יכולים לצאת למסע רק עם האדם הנוכחי. הם אומרים, וואלה, לך תדע מה יביא האדם הבא. אנחנו לא יודעים מה הוא יביא. אנחנו רק יכולים להיות נאמנים לכללי האהבה. זאת אומרת לאפשר אחד לשני לצמוח, לאפשר שיחה נכונה, לאפשר כנות. אלה הדברים שאנחנו יכולים להיות שם בתוך המערכת יחסים הזאת. אם אנחנו מחסרים את המקומות האלה, שהם בעצם מערכת של גמישות שהיא תאפשר לזוגיות הזאת בריאות, לא יהיה מקום לאדם הבא להתגלות. האדם הבא הוא כנגד עולם הבא. האדם הבא הוא המקום שנקרא האדם שנמצא בכוח, בכוח שלי, עדיין לא בפועל. וכל אחד מאיתנו מתחבא בתוכו אדם הבא. והשואב הכוחות הוא מאוים מהאדם הבא הזה. כי האדם הבא הזה זה הפתעה אחת גדולה. ככל שהמערכת היחסים שלי ביני לבין העולם היא בנויה על פחד, אז שאיבת הכוחות הזאת היא בעצם מה ששומר עליי, על היציבות שלי, כדי שלא יתגלה האדם הבא. כי האדם הבא הזה הוא מגלה לי דברים חדשים. הילדים שלי מתגלם עם כל כמה זמן אדם הבא. אני צריך לא להיות מאוים מהאדם הבא שלהם, ולא לשאוב להם את הכוחות כדי לאפשר להם להיות שם. אם אני אהיה בעצם עסוק בלהיות מאוים מזה, אני אעשה את כל מה שאני יכול כדי לא לתת להם לגדול. כדי לא לתת להם להתפתח בכיוון של הלא נודע שאמור לצאת מהם, להתגלות מהם. זו תפילה עמוקה, בעומק, עומק, עומק הלב. לזהות את נקודת שאיבת הכוחות. אני מזהה אותה בכוח ההכנעה. קודם כל אני נכנע למציאות, אני לא ממתיק אותה. אני מפסיק להגיד שאנשים לידי הם בסדר או לא בסדר, כי זה בכלל לא הנקודה. שלום עליכם. אני מפסיק להסתכל ככה על החיים בצורה שנקראת בסדר או לא בסדר, אלא אני בוחן את מערכות היחסים שלי כשאני מתחיל לזהות עייפות. אני אומר, וואלה, יש לי איזושהי עייפות כרונית כשאני בקשר עם הבן אדם הזה. למה זה ככה? מה קורה שם? משהו שם במערכת היחסים הוא פשוט שאיבה, והיא מבקשת רפואה. קודם כל אני נכנע. דבר שני, אני מבדיל הבדלה. אני בעצם מנסה להרגיש את עצמי איך אני חי בכלל בלי הבן אדם הזה. זאת אומרת, כשהוא לא דמות, כשהוא לא קריטריון בחיים שלי. אני מנסה רגע לראות איך אני חי בכלל בלי הבן אדם הזה. והשלב השלישי שבעל שם טוב מביא נקרא המתקה. אני עכשיו מנסה לראות איך אני חי עם הבן אדם הזה, אבל בלי התכונה הזאת ששואבת. אלה גדול.
כשאני מצליח להגיע למקום שבו במקום שהאדם הזה ייקח ממני כוחות, אני אתן לו כוחות. נגיע למקום שבו אני יכול להעניק לו כוחות. יפה מאוד. אשריך. יפה, אני חושב שזה, מה שאתה אומר זה קשור גם למה שגל אמר, שעל המקום הזה שבעצם כשאני, הדבר קודם כל, הנתינה הכי גדולה שאדם יכול להיות, זה להיות הוא. פלא גדול, ממש ככה, ממש ככה. בעצם כשאני זוכה לקיים את הנקודה שלי, באמת, זה כל כך נותן לבן אדם שלידי. גם אם זה בעצם, כמובן אני לא מתכוון לפגוע בו, לא מתכוון לעשות לו צער, אני פשוט אני. בכללי, כשבן אדם הוא מגיע למדרגה שהוא באיזשהו עניין נהיה הוא, כבר איזה 10-20 אנשים נפגעים מזה. זה משהו, זה הדבר גם הכי פוגע בעולם. כן. כשאתה מעיז להיות אתה, תדע שזה כבר הולך לפגוע בכמה אנשים. אבל זה גם הריפוי הכי גדול שיש. זה הנתינה הכי גדולה שיש. בעצם אני מזהה את את המקום הזה בתוכי, כשאני עושה את ההיפוך של האינו, של השאיבת כוחות, שאני אומר אני כבר לא יותר עושה את השאיבת כוחות, אני מזהה מקום של אי נוחות מאוד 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 גדול בקשר שהיה לי. אני מזהה בעצם בתוך מערכת היחסים שהיו לי, שלום עליכם, טוב לראות אותך. אני מזהה אי נוחות מאוד מאוד גדולה, והאי נוחות הזאת היא ההתחלה של הריפוי. אחרי שאני, ברגע שאני אצליח לעשות את הקריטת המערכת היחסים שהייתה ביני לבינו, זאת אומרת צורת הקשר עברה בעין, מעין טבור מסוים, כשאני מצליח לכרות את הטבור הזה, אז אני בעצם מתחבר אליו, אני יכול להתחיל לחפש תדר חדש להתחבר. ככל שאני מזכיר לעצמי באופן מודע מה המקומות בעצם שדרכם אני רוצה להתקרב לבני אדם, מקומות שבהם אני אוכל, אני מבין שרגשות אשמה הם לא יהיו מערכת היחסים, אמון לשם האמון לא יהיו מערכת היחסים, אחריות, אפילו אחריות יתר לא תהיה התדר שעליו יושב במערכת יחסים, אלא אהבה, כנות, שמחה. כל שאר המקומות כמו אחריות וביטחון, אלה מקומות שהם אמורים להיות צעד, אבל לא אמורים להיות מרכז מערכת היחסים שלי עם הבן אדם שמולי. ברגע שזה הופך להיות מרכז המערכת יחסים, זה פשוט מערכת יחסים שהיא שותה. אני לא שם לב את זה, אבל היא פשוט שותה לי כל כך הרבה מהכמות. ברגע שאני מקבל את ההחלטה הזאת, ואני מזהה בעצם שאני נפרד מכל שואבי הכוחות, הן אלה שנמצאים בתוכי, והן אלה שנמצאים מחוץ לי, חלק מהם אני בעצם עסקה, אם זה מערכות יחסים מול בני אדם, אני בעצם מבין שאני מבקש כן להישאר איתם בקשר, לפחות עם חלקם, עם אלה שהקשר באמת אמיתי, אז הקשר הזה עד רבה הוא יהיה יותר של אהבה, יותר של אמת, יותר של כנות. כשאני מחליט לעשות את זה בכל מקום שאני קוראת את החיות שלי, שתהיה ניזונה משואבי הכוחות, אני מקבל כוחות חדשים מהאדם הבא שבתוכי. כוחות של עוצמה, של שמחה, של אהבה, של אמון. בעצם אלה המקומות שאני עוד לא יכול להכיר בעצמי, בגלל שכרגע אני עסוק בכל כך הרבה דברים אחרים, כל כך הרבה מוציאי אנרגיה. מוציאי האנרגיה האלה יכולים להתבטא בצורות של התנדבות, או במקומות של חברות, או בכל מיני מקומות שאני אומר, וואו, כמה כוחות אני מוציא, כמה מחשבות אני מוציא על הקשר הזה, וכמה כוחות אני מוציא על המקום הזה, ואיך אני יודע אם זה בעצם לא קשר בריא, כי קשר בריא נקרא מקבלים דן מן דן, מקבלים זה מזה. זאת אומרת, יש כל הזמן מעבר מבורך של קשר, של חיבור. ברגע שאין מעבר מבורך של קשר, אז זה קשר שהוא שוטה. זה לא משנה אם אני נשתה או אני השוטה. זה ממש לא משנה. בכל מקרה, גם אם אני שוטה את הכוחות שלי מבן אדם אחר, אני לא הייתי רוצה לנוק את הכוח שלי מבן אדם אחר. אני רוצה לנוק את הכוח שלי ישירות מהבורא ולתת לבן אדם אחר לחיות, לנהל איתו מערכת יחסים של אהבה. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת שיושבת על המון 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 כנות מול החיים, לזהות את מערכות היחסים. Thank you.
לספר איזה מעשה נפלא שסיפר אותו רבי שלמה. כבוד לילו נשמת רבי שלמה. סיפור שאני סיפרתי אותו. בטח אז סיפרתי אותו לא נכון. והאמת שלא קראתי אותו מאז, אז כנראה גם עכשיו אני אספר אותו לא נכון. סיפר על סיפור של חורף. באמצע הלילה רוכב לו על סוס רב העיר לבית של הרבי מקוז'ניץ. הרבי מקוז'ניץ הוא היה רבי ישראל מקוז'ניץ. הוא קיבל את השם שלו מהבעל שם טוב לפני שהוא נולד. בעל שם טוב בירך את ההורים שלו שלבן שלהם יקרו על שמו ישראל. רבי ישראל מקוז'ניץ הוא היה בן אדם רבי מחובר מאוד. היה לו את היכולת לראות, לעלות בעולמות ולרדת. רב העיר היה בן אדם מאוד מאוד רציונל, מה שנקרא סחי רציני, סחי דקדושה. בקיצור, הוא רוכב באמצע הלילה בחורף, מגיע דופק בדלת של המגיד מקוז'ניץ, יושב אצלו בחדר ואומר לו, שמע, אני לא רציתי שאף אחד יראה אותי שאני בא אליך, כי זה ממש לא הקטע שלי ללכת לכל מיני רבים של מופתים, אבל אין לי ברירה, אני חי כבר 10 שנים עם אשתי ואין לנו ילדים, אני חייב ישועה, יש מצב שאתה עוזר לי? טוב, הוא עוצם את העיניים. מתחיל לעלות בעולמות, עולה, עולה, עולה בעולמות, והעיניים מתחילות להזיל דמעות. יורד בעולמות אחרי כמה דקות, פותח את העיניים ואומר לו, סליחה, אין לי דרך לעזור לך. מה הכוונה אין לך דרך לעזור לי? אין לי את המפתח. אתה מבין, לכל ישועה יש מפתח, אין לי את המפתח שלך. אז אומר לו, מה, אין דרך לעזור לי? אומר לו, חכה רגע, נבדוק שוב. שוב פעם עוצם את העיניים, שוב פעם עולה בעולמות, שוב פעם יורדות לו דמעות, פותח את העיניים אחרי כמה דקות, אומר לו, יש בן אדם אחד שיש לו את המפתח. אומר לו, אה? אתה מכיר? עוד מעט תשמע. אבל אלה שמגלים את הסוף, קלטתי אותך. איזה צדיק. אתה צודק, אל תגלה את הסוף. זה העניין להביא אותו בהדרגה. טוב. אומר לו, שמע, יש בן אדם אחד שיש לו את המפתח, זה לך, לישועה שלך. אומר לו, אתה מכיר ביער ליד העיר, חי לו איזה בן אדם שהוא חוטב עצים? אומר לו, כן, בטח שאני מכיר אותו, זאב שחור. אומר לו, אבל מה לי ולא, בן אדם נוראי, זוועתי, מגושם, אחד מהדמויות הכי מפלצתיות שפגשתי בחיים שלי. פשוט בן אדם, לא. אומר לו, הוא הישועה שלך. מה, אתה רציני? מה הכוונה הוא הישועה שלי? אומר לו, שמע, בכל דור יש 36 אנשים שהם עליהם בעצם עומד העולם. האנשים האלה נקראים הנסתרים. למה הם נסתרים? כי הם בעצם בנויים קצת כמו מראה. הצורה שאתה רואה אותם היא הצורה שאתה רואה את עצמך. אתה רוצה להגיד לי שאני רואה את עצמי כאדם מגושם, דוחה, שמקלל כל הזמן? אומר לו, לא אמרתי את זה. רק אמרתי שהנסתרים הם כמו מראה, ואיך שאתה רואה אותם, ככה אתה רואה את עצמך. אם תצליח לשבת אצלו הבית בסעודה ולבקש ממנו ברכה, והוא ייתן לך ברכה, מובטח לך שיוולד לך ילד. טוב, הוא ככה שומע את הדיבור הזה, צריך להגיע אליו לסעודה בשבת. אומר, איך אני אגיע אליו? הבן אדם מפחיד, הוא בן אדם אלים, בן אדם אגרסיבי. ואז כל פעם אומר, אין מצב שזה ככה אני רואה את עצמי. טוב. בקיצור, הוא מגיע אליו ממש סמוך לשבת, הוא לוקח אותו ליתר ביטחון טיק עם חלות ויין ונרות, אומר, לך תדע מה יהיה, דופק בדלת, פותחת את הדלת אשתו של זאב שחור. הוא מסתכל, אישה מבהילה. פרונקלים על כל הפנים.
שתי שיניים בשני צדידי הפה, וריח נוראי שפשוט הוא לא הריח אף פעם כזה ריח נוראי. הוא השתדל לא להביע שום הבאה, אבל התקרבה אליו ממרחק מאוד מאוד קרוב ונשפה לכיוון האף שלו ואמרה לו, מה אתה עושה פה? אמר לה, שמעי, אני נתקעתי פה בבית לפני שבת. הוא מסתכל מהצד מאחוריה, הוא רואה את הילדים שלה, הילדים הכי נוראים שהוא ראה בחיים שלו, משהו זוועתי. אם הוא היה לו, אם הוא עובד בחברה של עובדים סוציאליים, הוא פשוט היה פותח בית ספר לכל החבורה הזאת שם, היה לוקח אותם כמו שהם ופשוט מפריד אותם ממי שגידל אותם, כי הם פשוט נראים כמו משהו היום. אבל הוא ממשיך לקחת כוח ואומר לה, שמי, אני פשוט נתקעתי פה לפני שבת ואין לי איפה לעשות את השבת. היא אומרת לו, תשמע, אם אתה נשאר פה, בעלי זאב שחור, אתה שמעת עליו? אתה יודע מי זה? אני שמעתי עליו, כן. הוא פשוט בשתי ידיים הוא מועך אותך, הוא ממש בשתי ידיים יעשה את זה. הוא אומר לה, אני יודע, אני יודע שהוא יעשה את זה, אז מה אני אעשה אני עכשיו? הוא אומר לו, תברח מפה. בסדר, אני אברח, אבל שבת עוד שנייה. הוא אומר לו, זה פיקוח נפש. אומרת לו, שמע, אם כבר הגעת לפה, יש פה אורווה עם הסוסים, תהיה שם, העיקר תעשה כמה שפחות רעש. הסוסים שלנו נחמדים. טוב, באמת, רעש הסוסים, תודה לאל, נחמדים. עשה עם הסוסים קבלת שבת, הדלקת נרות, אחד עודי וזה. מסכן, היה לו צער גדול, ובלילה הוא שומע צעדים מגושמים. הוא שומע את הדלת של האורווה נפתחת, זאב שחור נכנס, אדם מפחיד, גדול. לא נעים, הסתכל עליו, אומר לו, שמע, שמעתי שהיית אצלי בבית לפני שבת, אם תעיז להיכנס אני מועך אותך בשתי ידיים. אומר לו, אני יודע, הבנתי. אומר לו, אל תיכנס, אני לא אכנס, לא אכנס. טוב, הוא יושב שם, הוא פשוט בצער, הוא אומר, איך נפלתי לדבר הזה? הוא פשוט האנשים הכי נוראים שפגשתי בחיים שלי. מי קורא לבן שלו זאב שחור? איזה מין דבר זה? איך אנשים עושים כזה דבר? בטח שיצא להם כזה מפלצת אחרי זה. ואז הוא אמר, לא, זה אני רואה את עצמי. ניסה להשתמש בכל מיני שיטות קדושות. זה אני, זה מראה. וואי, זה מראה הזאתי. מתחיל ככה להעביר את הבוקר, עוברת תפילת שחרית, עוברת הצהרי היום, מתפלל מנחה, והוא בעצם מבין שהישועה שלו כל כך קרובה, ליד הדלת, אבל כל כך רחוקה. כשהוא מבין את ההבנה הזאת, הרב של העיר, עוד מעט בעצם השקיעה כבר מתקרבת, ההבטחה שהוא מהרבי מקוז'ניץ, שהוא יקבל ברכה, נראית שהיא פשוט הולכת עם השקיעה, והוא פשוט הולך לפספס את זה לגמרי. אז ברגע הזה פשוט עבר עליו את הדבר המופלא ביותר, הוא הסכים להישבר. פשוט נשכב על הרצפה והתחיל לבכות ולבכות ולבכות, ולרגע אחד כבר לא היה שם לא את הרב של העיר ולא בן אדם מבוגר ולא את כל התדמית שהוא צריך לצבור במשך 30, 40, 50, 60 שנה שהוא חי. פשוט ילד קטן שבוכה ואומר, אלוהים, תפתח לי את העיניים לראות, תפתח לי את האוזניים לשמוע, תפתח לי את הלב להבין. אחרי שהוא ככה בוכה, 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 בוכה את בכל הלב, אז פתאום הוא מרגיש שזה יד חמה מלטפת אותו, מריח ריח נעים של שמפו טוב כזה. הוא מסתכל, הוא רואה סיפורים הכי חניים. כן, חבל.
הוא מרים את הראש שלו והוא רואה שם את זאב שחור, אבל הוא רואה את הבן אדם הכי יפה שהוא ראה בחיים שלו. פתאום בן אדם עם פנים רכות, נעימות, מסתכל ואומר לו, זאב שחור, שלום עליך רבי, בוא תאכל איתנו סעודה שלישית, תעשה טובה. אמר לו, בסדר. לוקח אותו, נותן לו יד, נכנס לבית, רואה את אשתו של זאב שחור, אישה נאה ומרשימה, בצורה שהיא לא תאומן, משרה אווירה של פשוט של נחת, של טוב. סיפורים של רבי שלמה ששומעים אותם כל הזמן בוכים. צחוק זה גם, צחוק זה עושה גם את העבודה, מבחינתי זה... אז הוא באמת... הוא מסתכל על הילדים, הילדים של זאב שחור, ממש פרחי כהונה, פלא גדול. יושב איתם ליד השולחן, הוא פשוט מרגיש השראת שכינה, משהו נפתח בעיניים, משהו נפתח בלב. הם יושבים שם בסעודה ואומר לו, שמע, אני יודע למה הגעת, עוד שנה יוולד לך בן, יש לי רק בקשה אחת, תקרא לו על שמי, בסדר? אומר לו, שמע, זה בטח בטח, זה שם מדהים בעיניי. זה גם זה וגם שחור. זה רק דבר אחד הוא לא טעה, לא חשב לשאול אותו למה הוא רוצה שיקרא לו על שמו. נפרדו ממנו במוצאי שבת, ליוו אותו, והוא חזר הביתה פשוט אדם חדש, אדם שזכה לרפא את כל שואבי הכוחות ששאבו ממנו במשרה שלו, בתדמית שלו, בחיים שלו, פשוט אדם חדש. פלא גדול, פלא גדול, מה זה להיפרד משואבי הכוחות. בבוקר אחרי זה, יום ראשון הוא יוצא החוצה, מגיע לבית הכנסת, הוא שומע שם כמה אנשים מתווכחים. על מה אתם מתווכחים? הוא אומר, מתווכחים מי יבוא להשלים עניין. ממתי מתווכחים מי יבוא להשלים עניין? כי אנחנו, אף אחד לא רוצה להגיע לשם, לבן אדם המפלצתי הזה שמת אתמול. הוא אומר, איזה בן אדם מפלצתי מת? הוא אומר לו, מה, אתה לא שמעת? זה מה היה, החוטב עצים המגעיל הזה, המגושם. זאב שחום, נפטר? כן. הרבי פשוט נפל על הרצפה ואמר להם, אני משלים עניין. כשהוא הגיע, אז בעצם הגיע כל העיירה, כי הם שמעו שרב העיר מגיע, ושם הוא סיפר להם מי היה זאב שחור באמת. מספרים שעד היום מסתובבים בארץ אנשים שהשם שלהם הוא זאב שחור, על שם אותו ילד של רב העיר שנולד אחרי שנה. פלא גדול, פלא גדול. בעצם המתנה הגדולה היא שלהצליח בעצם לעשות היפוך כל כך גדול, כמו לכרות הזנות ישנות שהם כבר לא מזינים אותנו והם פשוט מחלים את הכוחות, זה אומר שאני מוכן להתחדש. מובל שרה אימנו שבגיל 90 היא נהפכה לילדה. פלא גדול, ממש מדהים. בגיל 90 היא נהפכה לילדה, זאת אומרת שה... הצליחה לעבור התחדשות כל כך גדולה, עד שבגיל מסוים פשוט היא קיבלה איזה ריסט והתחילה מחדש לספור את חייה. מדהים, מדהים. העייפות והלאות של החיים
היא מאוד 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 קשורה לשואבי הכוחות ביום יום שלנו, בשגרת החיים. אני מזהה אותם ואני אומר להם, לא עוד, כן לקשרים, לא לפלונטרים. יש לנו בקשה גדולה להיפרד מכל הפלונטרים ורק לחזק את הקשרים שלנו, האמיתיים, הנכונים, המבורכים, עם העבודה שלנו, עם הילדים שלנו, עם ההורים שלנו, בני הזוג שלנו, עם החברים שלנו, עם אנשים שאנחנו פוגשים ברחוב, לזהות מה שם מעייף אותי. שירתה של אמא טבע שרתי בי בשחות
tabi vigia ala papa shiruna beata shiru achyotai shiruna beyachad את אביב הגיע על הפתחת שירונה ביחד שירונה ביחד שירתה שלי נתנה אמרתה שלי נתנה חברים, עלות השיעור 20 שקלים, או החל מ-20 שקלים, מי שרוצה לבד דובר כל הרבה יותר. הקערה מסתובבת, אני אתעבור מגולה. לגבי השיעור, יש את האתר של הרב יעקב, למי שלא יודע. כל השיעורים נמצאים שם, וכל מיני דברי תורה מתוקים ומתנות קטנות. אז מי שרוצה מוזמן להיכנס. יש גם את הקבוצה בוואטסאפ, מי שרוצה להצטרף, פה בקשר מיני, מביטה. תצטרף לקבוצה, יש שם הכל דברי תורה, והרב כאן מדברים דברים יפים. אז תודה רבה. תודה רבה רבה רבה. יש גם מרק משובח שיערה הכינה. זה הרבה, תודה. יש גם... תאהבה לאוזניים. בטח, בדי. אנחנו השבוע דענו על אברהם אבינו, כתוב במסכת שבת, גדולה הכנסת אורחים להגבלת פני שכינה. כן. וקראנו על אברהם אבינו שהוא ישב בפתח האוהל בגלל שהשמש ככה נמצאה ממנו פיקה. איזה נשמה אחי, תודה. תודה אחי, איזה צדיק אתה לביא. אוהבים אותך גם, אתכם, לביא וחגית, העיקרים, מתחתנים, שעה טובה, מזל טוב. עידן, אתה רוצה שיר לנו איזה שיר? זה מתאים לך? כן? אתה רוצה עם... עם... עם או בלי? אז לנתק אותו, נביא לך אותו? סליחה. סליחה. סגרת אותו? סגור אותו. תודה רבה.